פרק כף אלף. מסע מדבר ים כסופות בנגב לחלוף ממדבר בה מארץ נוראה. חזות קשה הוגד לי, הבוגד בוגד והשודד שודד, עלי עלם צורי מדי, כל אנחתה השבטתי. על כן מלאו מותני חלחלה, צירים אחזוני כצירי יולדה, נעוויתי משמוע, נבהלתי מראות. טעה לבבי פלצות ביעתתני, את נשף חשקי שם לי לחרדה. ערוך השולחן, צפו הצפפית, אכול שתו, קומו השרים, משחו מגן. כי כה אמר אדוני אלי, לך העמד המצפה, אשר יראה יגיד, וראה הרכב צמד פרשים, רכב חמור, רכב גמל, והקשיב קשב רב קשב. ויקרא אריה על מצפה, אדוני אנוכי עומד תמיד יומם, ועל משמרתי אנוכי ניצב כל הלילות. והנה זה בא רכב איש, צמד פרשים, ויעם ויומר, נפלה נפלה בבל וכל פסילי אלוהיה שיבר לארץ. מדושתי ובן גורני, אשר שמעתי מאת אדוני צבאות, אלוהי ישראל הגדתי לכם. מסע דומה אליי קורא מסעיר, שומר מה מלילה, שומר מה מליל, אמר שומר אתה בוקר וגם לילה, אם תבעיון בעיו, שובו אתיו. מסע בערב ביער, בערב תלינו, אורחות דדנים, לקראת צמא הטיו מים, יושבי ארץ תמה, בלחמו קדמו נודד. כי מפני חרבות נדדו, מפני חרב נטושה, ומפני קשת דרוכה, ומפני כובד מלחמה. כי כה אמר אדוני אלי, בעוד שנה כשני שכיר, וחלה כל כבוד כדר, ושאר מספר קשת גיבורי ונקדר ימעטו, כי אדוני אלוהי ישראל דיבר.